בלתי גבולות. את זה אני לומדת קשה מאוד. להגביל, להגביל את עיניי וליבי. קשה, קשה, אך נעים כשזה יוצא. נעים, נעים, נעים מאוד. יעקב, זה יעקב. זה בית יעקב. איזה יפה יעקב. מה שלומך יעקב? אנונימי ככה סתם עוד יום בעולם עוד יום בעולם עוד מעט תראי את אהוד הצייר לא מפסיק לצייר ואף אחד לא קונה את ציורה אך הוא לא מפסיק, לא מפסיק ליצור את צרכה את שוקתו לנשים יפות לנשים יפות יש לו תמונות יש לו ציורים הוא נותן לי השראה אוי, כמה שאני מדברת עליו עכשיו אני רוצה לראות את זה חשבתי לאכול סביך, ואז ללכת אליו. לרגע הרגשתי מבוזבזת בחיי, נאלצתי לשבת על כיסא, ולהסתכל עליי, עליי, כל היום עליי, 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 עליי. לא נעים בכלל לדבר על עצמי כל היום אך, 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 אך זה מה שאני יודעת כל יום משהו חדש מגלה, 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 להיות פה שקטה, שקטה מאוד ראיתי ילד שלמדתי פעם הוא הולך מהר עם ספר של 600 עמודים ביד ואני הולכת עם גיטרה עם 4 מיתרים לאט, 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 לאט מרגישה בת 80 אומרים לי, את היא גדולה את היא גדולה אבל אני קטנה כל יום נהיה קטנה יותר קטנה יותר קטנה כל יום נהיית מחדש טנטנה אך לפחות ביחד לרגע, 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 לרגע מסובכת לא יוכל להיות רק פשוטה מפושטת התפשטתי התפשרתי מתפשרת על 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 אל אל על מתפשרת